בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב, אמרתי. בוקר טוב. בוקר טוב. מה קורה? מה זה הפרצופים תשעה באב האלה? תראי אותם, כולם גן נעול. הלו? חבר'ה, אני זקוק לכם עכשיו הפי, הפי, תתאוששו. אתם לא מבינים שעוד מעט המופע, אני עכשיו נכנס איתכם לחזרות מאוד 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 ארוכות לפני שאנחנו עולים לבמה לחזרה גנרלית אחת גדולה.